קי"א. אחרי שבסעיף הקודם אז הביע המלך את תמיהתו, מה זה הדבר הזה, כמה לא סביר שקבוצת מיעוט, אומנם איכותית, של האנושות, רק היא זאת שתגיע לעולם הבא וכולם את הבהמות נדמו, וכמה לא סביר שמעידך התפיסה של הדתיים שמי שיגיד את המילה האמונית שהוא מאמין באותו איש הוא יהיה בן עולם הבא, ועל אף שהוא מנהל את החיים שלו כבהמה וכל הפילוסופים מתאמצים מאוד ומגיעים להישגים מרשימים מבחינת העולם הרוחני שלהם, הם כבהמות נדמו. אבל אם תגיד את המילה תהפוך מבהמה לאלוהי. מוזר וחלש. אז אמר החבר, אצלנו זה לא ככה, אין אנחנו שוללים משום אדם גמול מעשיו הטובים מאיזה ומה שיהיה. וכמו שאתם מכירים, כמו שהרמב״ם אומר, שחסידי אומות עולם, אז יש להם חלק לעולם הבא. ועוד כל מיני בחינות, יכול להיות שיש מדרגות למעלה מהמושג של חלק לעולם הבא. על כל פנים, אין אנחנו שוללים משום אדם גמול מעשיו הטובים מאיזה ומה שיהיה, אבל אנחנו רואים הטובה גמורה לעם הקרובים בחייהם, ואנו רוחים על אותם אצל האלוהים אחרי מותם בערך ההוא. אז כתבתי פה, אמנם ברמה אישית פרטית גומל לאיש חסד כמפעלו, ומגיע הטוב האלוהי לכל אדם כזיקתו אל הטוב, כי הזיקה לעניין האלוהי, הקרבה האלוהית, היא כמידת הטוב הקנוי באדם. אך הקניין העצמי של הטוב וההזדהות עם העניין האלוהי אינו רק זה שנוצר מתוך יוזמת האדם. לזה דרוש קישור בעצם הוויית החיים. להיות באלוהים, לחיות באלוהים, בלשון הרב באורות, שיהיו כל חוגי הרגשות והמחשבות מתאימים אל היניקה של החמדה והריגה האלוהית. וכוונת הדברים בעיקר על הרגשות הפנימיות המתרוצצות מעליהן בתוך הנשמה, בין שאדם מודע להם ובין אם לאו. אלו הן הרגשות והמחשבות היסודיות המניעות את עומר החיים, הנובעות מהנפש הציבורית של הלאום לא שייך האדם ושבמסגרתו הוא חי. הלא מודע הקולקטיבי של כל חברה פועל הוא בעומק תת הכרתו ואישיותו של כל פרט ופרט מפרטיה. בנפש הציבורית שבאומות נעדרת התביעה הנשמתית המהותית של ההוויה הכלל ישראלית. הענוותנות של תכלית הידיעה שלא נדע, תביעת הגודל האינסופי ההולכת ומאשרת את החיים הישראלים בכל תחושותיהם וערכיהם. ועל כן, אף שייתכן שבממדים הגלויים, האיש הנוכרי היחיד, ובהתאמה רבה לעניין האלוהי, ישנו בהכרח ממד אפל במהות עומק נפשו, שאינו תואם לו. החיות האלוהית שבהווייתן של ישראל שבעולם הזה, היא המבדת את הערכה לדבקות בו גם בתנאי העולם הבא. כשהנשמה העליונה האלוהית מחיה את האומה, תודעת העל של החברה ואישי הכולם היא כי אין לפני האורה האלוהית גבולים ומעצורים. החיים האלוהיים אינם נפסקים מדי עד, גם אם המושג שיש על אופיין של אותם החיים הוא רק מושג כללי, סתמי, על דבר הווייתם. בוודאי מוצאים הם להם כי בעולם הזה, גם במצב החיים בעולם הבא, את תנאיהם. עוד פעם, נקרא לכם את זה עוד פעם, מחשש שלא קלטתם בפעם הראשונה. אז מה אומר החבר כשאומר שאין אנחנו שוללים משום אדם גמול על מעשיו הטובים באיזו מה שיהיה, אבל אנחנו רואים את הטובה הגמורה
לעם הקרובים בחייהם. ואנו עורכים על אותם אצל אלוהים אחרי מותם באר ההוא. אז בעיקרון לכל אדם. גומל לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשרה כרישתו. הוא מגיע הטוב האלוהי לכל אחד כזיקתו אל הטוב. כמו שרוח הקודש מעיד דניאל עלי שמיים וארץ, בין יהודי, בין אוכרי, בין איש, בין אישה, בין עבד, בין שפחה. איש כפי המעשה אשר הוא עושה רוח הקודש הורה לה, אז גם גמולו בעולם הבא סביר שהגומל לאיש כמפעלו, בלא הבדל של גזע, מין ומעמד. זה נכון, כי מה שקובע את היחס לעולם הבא, כמו שראינו מקודם, מה אנחנו מבקשים, מה אנחנו כבר מבקשים בעולם הבא. מה שאנחנו מבקשים בעולם הבא זה את הדבקות בהשם. אבל את הדבקות בהשם יש לנו, כבר ראינו שם בסעיף קופי יוז, או אפילו קופתה, או לא זוכר. כן, קופתה. אז כבר ראינו שאת הדבקות בעניין האלוהי, אנחנו לא צריכים למות בשביל זה, אנחנו יכולים לעשות את זה גם בעולם הזה. ועל פי הדבקות בעניין האלוהי בעולם הזה, אז יש לנו עולם הבא בעולם הזה. זה מתראה בנבואתיות ובנבואה, שזה, אני יודע, חצי עולם הבא, שלושת רבעי עולם הבא, עולם הבא שלם, על כל פנים. זה מין תחושה, מין תודעה, מין הוויה. שלא מהעולם הזה, שאנשים פה בעולם הזה יכולים לחוות אותו. כל פנים, את זה מה שראינו בעינינו, באותה ראייה, שאחריה אין צורך לא בראייה ולא מופיע. בסוג ההוויה המיוחדת של עם ישראל וחיותו. אז כן, להגיע לאיכות המוסרית, רוחנית, אלוהית, דבקותית, הזאת שנקראת עולם הבא, כל אחד יכול, מן סתם, כל אחד על פי מסע, אם יעשה, אז יהיה. ומכל מקום, אצלנו יש משהו מהותי, ייחודי. ברמה האישית הפרטית, אז באמת, אולי אין הבדל בין יהודי לבין נוכרי, גם ביחס לעולם הבא, אולי ביחס לזה שלפי מסע, אז יש לו חלק לעולם הבא. אבל כי מגיע הטוב האלוהי לכל אחד כזיקתו אל הטוב. ככל שאדם יותר טוב, אז הוא יותר טוב פשוט. והטוב זה בעצמו הזיקה לעניין האלוהי. וממילא הקשר לעולם הבא. הקרבה האלוהית היא כמדת הטוב הקנוי באדם. ככל שאדם בעצמו יותר טוב, ככה הוא יותר אלוקי. אך הקניין העצמי של הטוב וההזדהות עם העניין האלוהי אינו רק זה שנוצר מתוך יוזמת האדם ובחירתו החופשית. כי באמת, להיות דבק אל הטוב באופן מוחלט, לזה דרוש קישור בעצם הוויית החיים. להיות באלוהים, לחיות באלוהים, כמו שכתב הרב באורות, שיהיו כל חוגי הרגשות והמחשבות מתאימים מלעיניקה של החמדה והריגה האלוהית. וכוונת הדברים בעיקר, לא על הרגשות המודעות והמחשבות הממלאות את המוח, אלא על הרגשות הפנימיות המתרוצצות מעליהן בתוך הנשמה. זה לשונו של הרב. יש רגשות שמתרוצצות מעליהן בתוך הנשמה, בין שאדם מודע להן ובין שהוא לא מודע להן. אלו הן הרגשות והמחשבות היסודיות המניעות את עומר החיים, שהן נובעות מהנפש הציבורית של הלאום לא שייך האדם ושבמסגרתו הוא חי. כל בן אדם, הרב מסביר את זה בהרבה מקומות, וזה כנראה מה שגלום פה בתוך דבריו של החבר, שאנחנו רואים את הטובה הגמורה לעם הקרובים בחייהם. ומה עם האנשים? אנשים, אז כל אחד הוא מושפע מהמימד של העם. ראש ובנה זה מימד של העם.
איך כל אחד מושפע מהמימד של העם? מושפע. כי הלא מודע הקולקטיבי שכל חברה פועלו בעומק תת הכרתו ואישיותו של כל פרט ופרט מפרטיה. ומה שנכון במה שעולה מעומר החיים הכללי של האומה בכללות דורותיה, זה מימד שנותן את רישומו במבנה התהומי הנפשי של כל הפרטים. מן הסתם, קדושי עליון חשים את זה, מבינים את זה וחשים את זה. ואנשים כמונו יכולים לשמוע על זה. אבל זה ממש כמו שעובדת היותך מושפע מהיות E שווה ל-MC בריבוע איננה מוחשת אצלך. יש סיכוי שהיא גם לא ידועה לך, ואם ידועה לך היא לא מובנת לך. אבל את העובדה שאתה מושפע מזה באופן מוחלט, בין שאתה מבין איך ומה ומה, זה לא משנה. אתה יודע, לא יודע, מבין, לא מבין. זה לא נעוץ ברגשות שלך. דברים מאוד מהותיים בפיזיקה שלך. לא נעוץ, לא במה שאתה מבין ולא במה שאתה מרגיש. אותו כנ"ל גם ביחס לממדים הנשמתיים שלך. זה לא נעוץ ברגשות שלך. יש איזה תכונות, איזה אופי, איזה עניין, איזה צורת חיים שהיא בין שאתה מבין אותה, לא מבין אותה, מרגיש אותה, לא מרגיש אותה, מסכים איתה או מתנגד לה. אף אחד לא שאל אותך. כמו שאף אחד לא שאל אותך מה דעתך, אם אתה רוצה להיות מושפע מהגרביטציה או לא. בנפש הציבורית, אז כל נפש ציבורית של כל עם משפיעה על פרטיה, על פרטי העם. בנפש הציבורית שבאומות נעדרת התביעה הנשמתית המהותית של ההוויה הכלל ישראלית. מה שמתגלה בעניין האלוהי הדבק באומה, כמו שהרצאת הדברים של החבר הייתה מראשית הרצאת דבריו אל המלך, זה הגרעין הרעיוני, למרות שהוא לא מבטא את זה כל כך בהיר. מכל מקום, הרעיון הוא בהיר שעולה מכללות כל מה שהוא כותב פה במשך הספר. כל פעמים מה שאנחנו כל הזמן חזרנו על זה, יש חיוב התורה עלינו מצד התחברותו התברך איתנו, באנו ביותנו סגולת בני אדם. העניין האלוהי שמהווה לנו בבחינת הנפש ביחסה אל הלב, או השכינה שהיא בבחינת רוח חיים בגוף האדם. אז המימד הזה זה עניין של שמתגלה בתור אופי שמתגלה בסך הכל עומר החיים של האומה הזאת בכלל דורותיה, וזה מבטא תביעה נשמתית מהותית של ההוויה הכלל ישראלי שהיא תמיד שואפת להתקדם הלאה. זה נקרא ענוותנות של תכלית הידיעה שלא נדע, כי תמיד צריך ללמוד, לקלוט, להתרחב, להתקדם מעבר למה שיש, כי תמיד מה שיש, אז ישנה מודעות של זרם החיים הזה איזשהו רחוק ממיצוי השלמות המבוקשת, ועוד יש מה לבקש. תביעת הגודל האינסופי ההולכת ומאשרת את החיים הישראלים בכל תחושותיהם וערכיהם, ולו בעצם זה שהעם הזה ממשיך לחיות מדור לדור כל הזמן ולא יורד מעל במת ההיסטוריה, כי הנה הוא רוצה להמשיך ולספוג עוד ועוד ועוד. והמימד הזה הוא נותן את רישומו באיזה סתר הוויה בעומק נפשו של כל יחיד ויחיד, וזאת נקודת כל ישראל שיש להם חלק לעולם הבא. ועל כן, אף שייתכן שבממדים הגלויים האיש הנוכרי היחיד הוא בהתאמה רבה לעניין אלוהי, ותמצא איזה חסיד אומות העולם, ותמצא איזה רשע מישראל, ואתה רואה שזה הציל נפש ונעים הליכות והדין מבקש טוב, וזה ההפך. יכול להיות. ומכל מקום, בהכרח, לא מה שאתה רואה זה לא נכון, אבל יש מימד שאותו אתה לא רואה. כי בנפשו של הגוי, בהכרח יש מימד אפל במהות עומק נפשו. באותו רובד ששם יש לו קשר עם תודעת העל של האומה שממנה הוא בא ואופי החיים שלה. ואופי החיים הזה, הלאומי, הוא בהכרח לא שייך לנצח ולא שייך לאלוהים, כל פנים לא במובן של החיים הישראלים,
זה לא אלוהי המציאות הישראלית, זה משהו אחר. והמימד האפל שבמהות עומק נפשו של הגוי אציל הנפש והטוב, שהוא חסיד אומות העולם באיזה מובן, בכל מקום מוכרח להיות שהוא לא תואם לעניין האלוהי. וההפך אצל היהודי, שלמרות שהמימד הגלוי שלו לא תואם, אבל בהכרח שיש לו איזה מימד שכן תואם. מצד מה? מצד האימפקט הכללי, הציבורי, הלא מודע הקולקטיבי של האומה. אני אומר שכל זה גלום במשפטים הסתומים האלה של רבנו. אין לנו שוללים משום אדם גמול על מעשיו הטובים באיזה אומה שיהיה, אבל אנו רואים בטובה הגמורה לעם. אז מה יקרה לאדם שעל פי מעשיו הוא אדם לא טוב, אבל הוא בן העם? אז זה לטובה גמורה, ולא תהיה לו טובה לא גמורה. ומה יהיה לבן עם שאין לו את הטובה הגמורה, אבל הוא אדם טוב? אז יהיה לו טובה לא גמורה, וטובה גמורה לא תהיה. אז הנה, זה דיוק. מה שאני מכניס על פי דברי הרב, אני חושב שזה נמצא בתוך דבריו של רבנו במקום שאתה קורא אותם פעמיים. החיות האלוהית שבהווייתם של ישראל שבעולם הזה, היא המבדת את הערכה לדבקות בו גם מתני העולם הבא. אז אנחנו מעריכים שאנחנו נהיה דבקים בהשם גם בעולם הבא. אף אחד לא חזר משם, גם בין היהודים לא ברור לנו שחזר מישהו משם, אני קשה להוכיח את זה, ומי שיתעקש את זה לא נכון. בדיוק כמו אצל גויים, שלא יודע על אף אחד שחזר משם, למרות שרבים מסמכים לדווח על מה שמתרחש שם. אבל אנחנו מעריכים שיהיה לנו עולם הבא, והערכה הזאת יוצאת מכלל הערכה ספקולטיבית, הופכת להיות לוודאות שאנחנו עוקבים אחר אופי החיים שלנו בעולם הזה. החיות האלוהית שבהווייתם של ישראל שבעולם הזה, היא מוודאת את הערכה לדבקות בו גם בתנאי העולם הבא. ומה יהיה בעולם הבא? ואיך יהיה בעולם הבא? נחיה ונראה, כלומר נמות ונראה. כשהנשמה העליונה האלוהית מחיה את האומה, תודעת העל של החברה ואישי הכולם, כי אין לפני האורה האלוהית גבולים ומעצורים. אצלנו בנוסח התפילה, ככה המסורת אצלנו נגיד, אתה הוא עד שלא נברא העולם, אתה הוא משני נברא העולם, אתה הוא בעולם הזה, אתה הוא לעולם הבא. קדש את שמך, נמתי שיש מך, וקדש לאורך ביומך, שאותך תרים תגביה קרנים, ברוך מתי תמך ברמה. אז אצלנו זה פשוט, הקדש ברוך הוא לא לוקלי, הוא לא שייך למקום מסוים, הוא גם לא זמני. הוא לא שייך לזמן מסוים, אלא כל המקומות וכל הזמנים הם בלויים במציאות שמעל לכל המקומות ומעל לכל הזמנים, במציאות המקורית שמעל לכל הנפשות ולא כל המעשים, אדון כל הנשמות ולא הוא ברא את העולם הזה ואת העולם הבא. אז אנחנו מעריכים שהחיים האלוהיים אינם נפסקים, מעריכים וודאים שהחיים האלוהים אינם נפסקים עדי עד. יש לנו רמזים עבים לזה מאוד באופי החיים של נצח ישראל בעולם הזה. גם עם המושג שיש על אופיים של אותם חיים, אז מה עושים שם בעולם? ואיך זה נראה? טוב, אין לנו מושג, זה האמת. כי יש לנו רק מושג כללי, סתמי, על דבר הווייתם. יש עולם הבא. מה זה? לא יודע. בוודאי מוצאים הם להם, כי בעולם הזה, במצב החיים בעולם הזה, כך גם במצב החיים בעולם הבא, מוצאים את נהיהם. מה נעשה בעולם הבא? מסתבר. כן. Mm-hmm.
אמר החבר, קופיות ב, אמר כוזרי, עליך להמשיך את הדמיון הזה ולדון על ערך מעלתם בעולם הבא על פי מעלתם בעולם הזה היום. אמר החבר, אני רואה שאתה מגנה אותנו על דלותנו ומסכנותנו. אך לא בהם היו מתפארים גדולי האומות האלה. כי הנוצרים מתפארים במי שאמר מי שיקה על לחייך הימני, אכן לא השמאלי, ומי שלוקח את הליתך, כן לו חלוקך. והגיע הוא וחבריו ההולכים אחריו, אחרי מאות מן השנים, מן הבוז ואיסורים והערי, אל עניינים נפלאים וידועים, והם הם הפאר. וכן בעלי תורת ישמעאל וחבריו עד שגברו, ובאנשים מהם הם מתפארים ומתגדלים, לא במלכים האלה אשר גדל כבודם ורחבה מלכותם ומרכבותם בספינותיהם מטילות האימה. אם כן, גם אנו יחסנו אל אלוהים יותר קרוב ממה שאם הייתה לנו גדולה בעולם הזה. אני רואה שאתה מגנה אותנו על דלותנו ומסכנותנו. אך הלא, בהם היו מתפארים גדולי האומות האלה. מהדהדת בדבריו של המלך טענתם הידועה של הנצרות והאסלאם כנגד ישראל. ועל כן מקדים החבר ומאיר עוד טרם תשובתו לשאלת הכוזרי, שלהם אין זכות לטעון את הדברים האלה. כי הלא שתי הדתות גם יחד נוטות להתפאר בסבל, ואוחזות בגישה כי דווקא הסובל הוא המוערך. אם כן, לשיטתם אין מקום לטענה כי סבלנו הוא אינדיקציה לרחוקנו מהשם ולמעמדנו הרע בעולם הבא. ומכל מקום, את עיקר תשובתו תרם ישמיע חבר, ואת זה הוא עושה במשפט הבא. אם כן, גם אנו יחסנו אל האלוהים יותר קרוב ממה שאם הייתה לנו גדולה בעולם הזה. המדד לטוב המונחל לעולם הבא היא מידת הדבקות באלוהים כבר בעולם הזה. אולם יש לשים לב כי זו האחרונה נמדדת על פי גובה ניהול החיים והתאמתם עם אפיו ומגמתו של העניין האלוהי. וזה נמדד לא רק על פי טוב המעמד שבשיאו כבתקופות משה רבנו, דוד ושלמה, כי אם גם על פי מצב ישראל בזמן הגלות, כי דווקא שפלות מצבם של ישראל בגלות מעידה על דבקותם בעניין האלוהי. כי אם למרות בגידתם בעניין האלוהי היו נשארים ישראל במעמדם האיתן כאימפריה, בגדולה בעולם הזה, כי אז הייתה בזה עדות על להיות יחס העניין האלוהי בישראל רגיל ככל העמים, עניין דתי, רליגיוזי, ריטואלי, פולחני, טקסי, חווייתי או תיאולוגי, פילוסופי, כלומר, עניין תרבותי, אך לא עניין חי, הווייתי. אך לא זה המצב, כי יחס העניין אלוהי אלינו הוא כיחס הנפש אל הלב, והשכינה בישראל היא כרוח החיים בגוף האדם. אם כן, התנהלות חיי האומה בניגוד לאופי העניין אלוהי, זו התנהגות המדכאת את זרם החיים העצמי בישראל. ועל כן החיים מדלדלים בכל ערכיהם, הגשמיים כהרוחניים. עד שנשמת החיים פורחת מהם, והם כשוכבי קבר וכעצמות יבשות. מאורעות חיינו ההיסטוריים בעולם הזה פועלים על פי עיקרון מוסרי רוחני בהתאם ליושרת דבקותנו בעניין האלוהי, הן לטובה והן לרע. אם כן, התופעות השליליות הקשות של מציאותנו בגלות, כתופעות החיוביות ברום מעמדנו, מעידות על דבקות החיים שבנו כאן בעולם הזה בעניין האלוהי. ישוב החבר וירחיב את הסברת דברים אלה במאמר שני בסימן למדבט, שם הוא כותב ככה, כי האומות המתות אשר חשבו להידמות לאומה החיה לא יכלו להשיג יותר מדמיון חיצוני. הקימו בתים לאלוהים ולא נראה בהם לאלוהים עוד. פרשו והתנזרו כדי שתראה להם הנבואה ולא נראתה. החניפו והכעיסו ועטו ולא ירדה עליהם אש מן השמיים ולא מגפת פתאום כדי לברר להם שהוא עונש מאלוהים. וכשנפגע ליבם, כלומר הבית שהם מכוונים אליו, לא נשתנה מצבם. אך הוא משתנה לפי רובם ומיעוטם וחוזקם וחולשתם ומחלקותם וחיבורם על דרך הטבע והמקרה.
ואילו אנחנו, כשנפגע ליבנו שהוא בית מקדשנו, עבדנו. וכאשר יירפא, נרפא אנו, בין שנהיה רבים ומעטים, ובאיזה עניין שיהיה, כי מנהגנו ומלכנו והמושל בנו, והמחזיק אותנו במצב הזה שאנחנו בו, מהפיזום והגלות, אין חי. אותו דבר הוא אומר, עוד פעם, אמר רבי, בסימן ג' הוא אומר, ונניח שקצת האומות הלכו אחריו ועבדו אותו משמע וקבלה. היה קבלתו הוא אותם. והתחברו בהם ברצונו עם עבודתם וקצפו במרים. אנו רואים אותם נעזבים אל הטבע והמקרה. מצליחים ומתמסכנים לפיהם. לא בדבר שהתאמת שהוא בעניין אלוהים לבדו. וכך ייחד אותנו באומרו, השם בדד ינחנו ואין עמו אל נחר. עוד פעם אני אקרא לכם. אז אז ישנה פה בסעיף קוף י"ב התקפה לכאורה חריפה של המלך על החבר. רגע, אתה אומר שהכל, אנחנו לא יודעים, אף אחד לא חזר מהעולם הבא, נכון? בוא נסתכל מה קורה בעולם הזה. על פי זה נדע מה הולך בעולם הבא. אתה אומר, כן, אני מסתכל, אני צריך שלם לא משהו. אני רואה שאתה, ואז הוא, החבר אומר לו, טוב, אני שומע איזה הדהוד של איזה קול זר דרך גרונך. כי הטיעון הזה, זה לא כל כך אותנטי לך. אנחנו מכירים את הטיעון הזה ממקורות אחרים, דתיים. אני רואה שאתה מגנה אותנו על דלותנו ומסכנותנו. הדלות והמסכנות שלנו, זה היו מאשיות התיאולוגיה ודאי הנוצרית. אינני יודע מה בדיוק התיאולוגיה המוסלמית בנושא הזה, אני חושב שהיא בהחלט תשמח גם כן לתוצאות שהנצרות הקפידה להצביע עליהם ולבצע אותם. במקום שזה לא היה ברור, אז היא עזרה תמיד לקדוש ברוך הוא לטפל באלה שרצחו אותו, לא בקדוש ברוך הוא, באלוהים. זה שרצחו אותו והקיום שלהם הוא לנקמה בו, בהם, ועל כן הם דלים ומסכנים, אז הם עזרו לו לבצע את זה. אז על כל פנים, הטיעון שהיהודים מסכנים כי זה מה שמגיע להם, אז זה טיעון מעדד לדבריו של המלך, טענתם ידועה של הנצרות והאסלאם כנגד ישראל. ועל כן מקדים החבר ומאיר עותר עם תשובתו, כי במה שהוא דוחה אותם זה לא תשובה לשאלה, אבל הוא מקדים החבר ומאיר עותר עם תשובתו לשאלת הכוזרי, שלהם אין זכות לטעון את הדברים האלה. לו גם יש איזה משקל שאלתי בשאלה הזאת, להם אין זכות דיבור. למה? החלום בהם היו מתפרעים גדולי האומות האלה, כי הלא שתי הדתות גם יחד נוטות להתפאר דווקא בסבל, ואוחזות בגישה כי דווקא הסובל הוא המוערך. הלא האלוהים בעצמו מת ועינו אותו, הוא קיצור שיא הסבל, זה עניינו של אלוהים. אז מי שהוא סובל הוא אלוהים. זה התפיסה הנוצרית וגם המוסלמית. זה לא הנושא, זה הנושא הוא להגיד, כמו שאמרתי, לכם אין זכות דיבור. אם השאלה הזאת, מי למד אותך את השאלה הזאת, המלך? מי למד אותך? מאיפה שמעת את זה? איננו, אנחנו יודעים מי שמעת. אז קודם כל, שם ישתקו. זה הסגנון של הדיבור. כי לפי שיטתכם, אתם לכם זכות לשאול, כי אתם מקדשים את הסבל. אז מה אתם אומרים? אתם רואים שאנחנו סובלים, אז מה? אז אם כן, לשיטתם אין מקום לטענה, כי סבלנו אינדיקציה לרחוקנו מהשם ולמעמדנו הרע בעולם הבא. ומכל מקום, טוב, בסדר, אז הם שותקים. מה אתה עונה? מכל מקום, את עיקר תשובתו
טרם השמיע חבר. ואת זה הוא עושה במשפט הבא. ומה שהוא אומר, אם כן, בסוף, בסוף הפסקה, אם כן, גם אנו יחסנו אל האלוהים יותר קרוב ממה שאם הייתה לנו גדולה בעולם הזה. זה טיעון. עצם מעמדנו פה בעולם הזה, זה אינדיקציה לקרבת אלוקים יותר קרוב ממה שלו הייתה לנו גדולה בעולם הזה. יחסנו אלוהים יותר קרוב ממה שאם הייתה לנו גדולה בעולם הזה. המדד, כי, שים לב למה שאמרתי לך כבר בסעיף קופטט, בראש אמרתי לך, ואם תשים למה שאמרתי לך שם, אז אין מקום לשאלה שלך. כי המדד לטוב המונחל בעולם הבא, זה מה שהסברתי לך, בסימן קופטט. ומידת הדבקות באלוהים כבר בעולם הזה. אולם יש לשים לב, כי זו האחרונה, כלומר, הדבקות באלוהים בעולם הזה, היא נמדדת על פי גובה ניהול החיים והתאמתם עם אופיו ומגמתו של העניין האלוהי. עד כמה החיים, עומר החיים, עד כמה הוא מבטא את העניין האלוהי. וזה נמדד לא רק על פי טוב המעמד שבשיאו, כי בתקופות משה, רבנו, דוד ושלמה, לא רק זה אינדיקציה לדבקות בעניין האלוהי בעולם הזה, כי אם גם על פי מצב ישראל בזמן הגלות, זה גם כן אינדיקציה לכך שעצם חיינו זה התגלמות העניין האלוהי. כי דווקא שפלות מצבם של ישראל בגלות מעידה על דבקותם בעניין האלוהי. איך? כי אם למרות בגידתם בעניין האלוהי, למרות חטאינו, אז לא היינו גולים מארצנו. היו נשארים ישראל במעמדם האיתן כאימפריה. לו זה מה שהיה קורה. בגדולה בעולם הזה. כי אז הייתה בזה עדות על להיות יחס העניין האלוהי בישראל רגיל. העניין האלוהי בישראל רגיל, מה זאת אומרת עניין אלוהי רגיל, כמו בכל אומה. לכל אומה יש יחס אל העניין האלוהי. איך היחס של כל אומה לעניין האלוהי? ככל העמים זה עניין דתי, רליגיוזי, זה ריטואלי, כלומר פולחני. תלוי עד כמה אתה דתי, עד כמה אתה מתמלא ברגש דתי עמוק, עד כמה אתה עושה מעשים פולחניים, טקסי, חווייתי, באמצעות תקסים, אז אתה מכניס את עצמך לכל מיני מודים, תחושות, חוויות, או תיאולוגי, פילוסופי, שאתה... התיאולוגיה, יחס לאלוהים, מחשבתי, פילוסופי. זה היחס שנמצא בכל מקום בעולם לאלוהים. ולו מעמדנו, כאשר אנחנו בגדנו בעניין האלוהי, היה נשאר בעוצמתו האימפרטורית, והיינו טוענים לקשר לעניין האלוהי, מה פשר הקשר הזה? לא יכול להיות אחרת חוץ ממה שאני מתאר פה, ככל העמים. כלומר, מה הקשר של כל העמים אל העניין האלוהים? זה עניין תרבותי, חינוכי, תרבותי, הסכמתי. אך בכל העמים זה לא עניין חי, הווייתי. הקשר לעניין האלוהי הוא לא נעוץ בעצם החיים וההוויה של האומה. אך לא זה המצב. כי יחס העניין האלוהי אלינו הוא כיחס הנפש של הלב. והשכינה בישראל היא כרוח החיים בגוף האדם. אם כן, ההתנהלות חיי האומה בניגוד לאופי העניין האלוהי. מה זה התנהלות האומה בניגוד לאופי העניין האלוהי? איך אומרים את זה במילה קצרה? חטא. חטאים. זו התנהגות, חטאים, זה לא התנהגות שמעצבנת את הקדוש ברוך הוא היושב על כיסא רם ונישא. זו התנהגות המדקת את זרם החיים העצמי בישראל. זה כמו חסימת עורק החיים. ועל כן החיים מדלדלים בכל ערכיהם. לא רק בזה שאין נבואה ורוח הקודש ושכינה ומעלות קדושים וטהורים. אלא זה מתבטא בזה שגולים מהארץ ואין אימפריה ואין חקלאות.
ואין כלכלה, ויש יהודים נשחטים, ונראים כמו שיהודים נראים בכל ההיסטוריה. כי נחסם עורק החיים שלהם, השכינה, הקשר שלהם לעניין האלוהי, שהוא בכלל לא... אבל הם נורא דתיים, היהודים. זה טוב, זה... איך נגיד? חפש משהו במקום כוסות רוח למת. זה לא כוסות רוח למת, אבל זה למת. זה, נגיד, זה עיסוי לב למת. או זה הנשמה למת. זה משל יותר טוב. זה הכנסת זונדה למת. קיצור, זה ניסיונות להחיות פה, להחזיק פה את הדבר המת, שהוא, או שהוא גוסס, או שהוא... אבל זה כל העניין. אבל זה לא עצם החיים. על כן החיים מדלדלים בכל ערכיהם הגשמיים כרוחניים, עד שנשמת החיים פורחת מהם, והם כשוכבי קבר וכעצמות יבשות. מי אומר שאנחנו שוכבי קבר? התנ"ך. מאורעות חיינו ההיסטוריים בעולם הזה פועלים על פי עיקרון מוסרי רוחני בהתאם ליושרת דבקותנו בעניין אלוהי. דבקים בעניין אלוהי חיים, לא דבקים, מתים, ממש. לא בהכרח כל יהודי באופן אישי, אם כי זה גם משפר לאין ארוך את הסיכויים שהוא ימות באופן אישי, אבל מכל מקום, ודאי שהאומה כאומה, אז היא מתה ויש לזה השלכות מאוד מאוד קשה. אין ערך גלות. אז מאורעות חיינו היסטוריים בעולם הזה פועלים על פי עיקרון מוסרי רוחני. הגורל שלנו אם יהיה טוב או לא יהיה טוב, זה תלוי אם מצבנו הרוחני והמוסרי טוב או לא טוב. זה בא בדרך כלל בהתאם לכך. זה בהתאם ליושרת דבקותנו בעניין האלוהי, הן לטובה והן לרעה. אם אנחנו דבקים, אנחנו חיים בעוצמה, אם אנחנו לא דבקים, אנחנו חיים בדלדול. אם כן, התופעות השליליות הקשות של מציאותנו בגלות, כתופעות החיוביות ברום מעמדנו, מידות על דבקות החיים שבאנו כאן בעולם הזה, בעניין האלוהי. אז זה שיש איזה דמיון מסוים, לטיעונים ההזויים של הדתות, שמי שסובל אז הוא האלוהי. זה אצלם, מי שסובל הוא אלוהי, כי זה סימן שהוא היה מוכן לשלם מחיר, כל מחיר, בשביל הקשר שלו אל אלוהים. בסדר, כל כבוד לך. אבל אצלנו הסימן הוא אחר. זה לא זה שאנחנו סובלים, הסימן שיש לנו קשר לאלוהים, זה לא בגלל שאנחנו מוכנים לשלם כל מחיר בשביל להיות קשורים עם אלוהים, אלא זה אינדיקציה שבממד לא הבחירי חופשי, אלא בממד ההווייתי אנחנו אלוהים. והדמיון הוא רק דמיון חיצוני, אתם מבינים? אצלם הסבל מעיד על בחירה חופשית נעלה, ואצלנו הסבל הוא מעיד על דבקות הווייתית נעלה. אז זה המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, מישראל עמים, למרות שהקוף פה נראה כמו בן האדם. אבל זה לא. זה בחוץ. לכאורה הסבל מעיד, הן אצלם והן אצלנו. להם, אם זה הערכים שלכם, אין לכם זכות להיות תמונים אותנו על זה שאנחנו סובלים, או להוכיח מזה משהו, כי תשתקו. אין לכם זכות לדבר. אבל אצלנו, מציאות הסבל היא רק מעידה על הדבקות בעניין אלוהי כמציאות הצלחתנו. והפריחה שלנו בעיתות לדבקות שלנו בעניין אלוהי. כשהיינו דבקים בבחירתנו החופשית בעניין אלוהי, אז כי אז כל ערכי חיינו, גם החילוניים, גם החיצוניים, גם המשיים, ההיסטוריים, הם גם כן היו פורחים כמו ש... נשמה מהירה, אז הגוף בריא. אבל כיוון שחטאנו, אז גם הגוף חולה. כי אין לנו חיים מחוץ לעניין האלוהי. זו כל מציאותנו. אם כן, תופעות השליליות הקשות של מציאותנו בגלות, כתופעות החיוביות, ברום מעמדנו מעידות
על דבקות החיים שבאנו כאן בעולם הזה בעניין אלוהים. והוא חוזר על זה עוד פעמיים בהמשך הספר. רק אזכיר פה עכשיו בקצרה את משהו במאמר רבי אומר. בסדר, אז יש אומות שבאמת רצו להיות דבקות בו והלכו אחריו והשתדלו לעשות, נגיד, והשתדלו לעשות את ציוויו ואת מעשה הרצוי בעיניו. נניח שקצת אומות הלכו אחריו ועבדו אותו משמע וקבלה. משמע וקבלה, מה שקיבלו מהיהודים, כנראה, שמעו מהיהודים החובדים, אז גם הם. אבל היה, אז הם קיבלו אותו. אבל איפה הוא קיבל אותם? ואיפה התחברו בהם? אצלנו כל תוכן, החיוב של התורה, הוא לא מצד שאנחנו מתנדבים לשמור מצוות, מאיזה סיבה. אלא בגלל שזה פשוט חיינו, מצד התחברו בנו ביותנו סגולת בני אדם, איפה הוא התחבר בהם? ואיפה רצונו עם עבודתם וקצפו במרים? איפה אתה רואה את המתאם שבין המעשים הטובים לגורל הטוב, והמעשים הרעים לגורל הרע? זה לא הולך שם בהתאמה. אצלנו זה בהתאמה, שם זה לא בהתאמה. אנו רואים אותם נעזבים אל הטבע והמקרה, ואילו אצלנו מה מנחה? מה זה לא טבע ולא מקרה? נס ועניין אלוהי. חושב שכבר, אני לא זוכר, אתכם דיברתי. דיברתי שיש ארבע סוגים של הנהגה האלוקית במציאות. או, אז זהו. יש טבע ומקרה ועניין אלוהי, זאת אומרת, תרבות אלוהית ובחירה חופשית. נכון? אז תרבות אלוהית זה נס, זה בחירה חופשית, זה המוסר. ועל פי ארבעת אלה ההנהגה האלוהית. האומות העולם הן מושפעות על פי המקרה והטבע. ואנחנו מושפעים על פי העניין האלוהי והבחירה החופשית. איפה זה נאמר? בתחילת חידון, חידון חוזרים. לקראת הסוף יש בוחן פתע. איפה בתחילת הספר כתוב שאנחנו מונהגים על פי הבחירה החופשית ועל פי העניין האלוהי? לא זה אוכל שתחפש במחשב, כי אתה צריך את המילים האלה, וזה לא כתוב במילים האלה. סעיף מ"ב, תפלו, תסתכלו. אתם רואים? אם תארה אותו נביא, נכון? זה מדובר שם. הוא אמר להם שיש להם... יפה. תרצונו כפי משמעתם ומריאם. כפי עובדם אותו. תרצונו עובדם אותו או משמעתם ומריאם. הנה, שני הממדים. רצונו העניין האלוהי, משמעתם ומריאם, בחירתם החופשית. אבל אצלם זה לא. תראו איך שהכל כבר כתוב בת. הכל אומר מיד בהתחלה. אבל איך ותיפול לך הסימון? מה הוא מתכוון בכל זה? עד שלא תעבור על כל הספר. אז כן. אז אותם, אומות העולם, אנחנו רואים אותם נעזבים אל הטבע והמקרה, מצליחים ומתמסכנים לפיהם. לא בדבר שהתאמת שהוא בעניין אלוהי לבדו. וכך ייחד אותנו ואומרו, אצלנו זה לא כך. השם בדד ינחנו, אין עמו אל נחר. כן, מי רצה לומר משהו? כן, עיר רובן. יונתן, כן. באופן חיצוני, אז הוא אומר, תראה, הסבל שלכם, הייתי מעיד ממנו על חוסר הדבקות שלכם באלוהים. או אני אדע מה יקרה לכם בעולם הבא. בעולם הזה סבל, בעולם הבא סבל. אז התשובה שלו, הסבל שלנו בעולם הזה, זה דבקות בעניין האלוהי. זה אינדיקציה לדבקות בעניין האלוהי. הדבקות בעניין האלוהי בעולם הזה, היא זאת שמבדת לנו את הערכה שלנו, מה יהיה לנו בעולם הבא.
אמנם גם הגויים אומרים שהסבל בעולם הזה זה עדות לדבקותם בעניין האלוהי שלהם. אם ככה אתם חושבים, אז מה יש לכם נגדנו? מה אתם אוכלים נגדנו? אבל האמת היא שבאמת זה סבל, זה סבל, זה סבל ברובד שמעיד על בחירה חופשית טובה, וזה סבל שמעיד על בחירה חופשית רעה. אצלנו זה סבל המעיד על בחירה חופשית רעה, אבל מעיד על דבקות הווייתית מעבר לבחירה החופשית בעניין האלוהי. טוב, כן. אנחנו נזכיר